מה קורה, אמא? מה נשמע? אנחנו בסנטרל פארק עכשיו. בסנטרל פארק? כן. יפה. נוף, חבל על הזמן. נוף? אנחנו פה הולכים בסנטרל פארק. אנשים יושבים פה. הרבה אנשים. הרבה צומח. הרבה תיירים. אני רואה שמה מישהו מציינים אותם. זה האגם של הסנטרל פארק. יש פה כמה אגמים, מן הסנאי קטן. הנה הוא. שלום, סנאי קטן. בדיוק חופר לעצמו, מחביא שם איזה משהו. טוב, אתה כבר מורח ואתה לא מעניין. הנה, אתה מגיע אלינו. באמת שיזרקו לו לאכול, שנזרוק לו משהו לאכול. אין לנו כלום. אין לנו כלום. פה זה הפארק. שם, כמו שאתם רואים, יש שני בניינים גבוהים. שני האלה. כן, תסתכל, הראתי. הראתי לצופים בבית. הראתי לצופים בבית. אנשים יושבים, מטיילים, עושים ג'וגינג. חברים, קוראים קצת. זה ספורט זה פשוט. מדוע? לא מעניין גם. יש פה פסל קטן, לא ידוע של מי, במנורות קלאסיות. צמחייה, מטפלים פה יפה והכל. חבר'ה יצאו לשייט. שייט קטן. עוד איפה ראו? מכות, מכות, יש פה מכות. יש פה מכות. זאת אותי? לא? קורה? מתארת לה. עד הקשרים המפורסמים פה.